מכבי תל אביב בכדורסל, עדיין בתמונות הפיינל פור. לשם כך נמצאים איתנו אלי סער ורון קופמן. נתחיל איתך, כמה מילים על ההפסד בחמישי? רק לפני, בזמן האחרון אני שם לב לתופעה שבאים מן השחקנים זרים, ויוצאים עם יהודיות, ואני שואל, לאן הגענו? לאן הגענו? איפה משרד הפנים? איפה משרד התמ"ת? איפה משרד הדתות? עזב, איפה? איפה? למה, מה הבעיה? שאחר כך יהיו מבלות עם ישראלים וממתינות. למה? שזה הקטן, גדול יהיה. אני אומר לך, אסור. עושה שלו, ישראלים הוא האמן. מה אתה מותח? מכבי הפסידה, וזה מה שמזיז לך טיס? מה הוא יגיד? זאת קבוצה סמנטטיאנה! מה הוא יגיד? מה? זה חתיכת חניוקי ביורו, הם משחקים! הגם של דירק, של חרה! מה הוא יגיד? מה הוא יגיד? ובכל זאת, איך מכבי נראים כך במשחק הכי חשוב בעונה? איך? כי יש תופעה כזו של חבר'ה שיושבים על הספסל, עוקצים במיליונים, במיליונים, בלי לעשות כלום, לזרים בקבוצה? לא, הוא מדבר על החניוקים! על החניוקים הוא מדבר! על החניוקים! רק על החניוקים הוא מדבר! החניוקים זה הבעיה שלו! הבעיה של החניוקים! זאת הבעיה! הבעיה שהיא בין הגויים! מביאים אל הגויים! לשרים מכבי גויים! השם ישמור! גויים! אז מה אתה מציע? לגייר אותם! לגייר אותם! אני מבקש מכם את הפרשנים מקצועיים, מה הייתה הבעיה של מכבי? החניוקים! החניוקים! חניוקים, לסגור, לפטר! אתה תעשה את כולם! אותך צריך לפטר, אותך ילדים רואים אותך, ואני שואל איפה משרד התקשורת? איפה משרד החינוך? איפה משרד הבריאות? מה קשור משרד הבריאות? נותנים להם קרייר אמן הזה לשבת פה בלי אישור וטרינרי, אתה יודע? איזה אישורים וטרינרים, באמת? הבאנו אותך לדבר על הבעיה של מכבי! מה כבר יש להגיד? well, hello, I'm...